קשה לדבר בלחש, שזה בסדר. תודה רבה קודם כל לדבורה שלקחה אימור, היא לא שמעה אותי לפני כן, וזה בהחלט אימור, ועוד במזג אוויר כזה, אז אני מקווה שאני אצליח לעמוד ב... לא לאכזב אותך וגם כל האנשים שבאו במיוחד לעניין הזה. על מה לדבר? הכותרת מהולנד לפלסטין. הנה המעטפה הראשונה, הכתובת כמעט כמו שכותבים לכבוד ארליך, חספין, רמת הגולן, זה מספיק. ככה גם זה היה נכון בשנת 40 ו... בעצי ארליך, כפר עטה, ניר חיפה, פלסטין. על זה אנחנו מדברים, על השם של אמא שלי, איך היא הגיעה, ניר הולנד, עד לקריית עטה, כפר עטה, ליד חיפה, פלסטין. הסיפור הוא לא סיפור פרטי, שאמא שלי סיפרה על השואה, היא לא סיפרה על עצמה בלבד, אלא במכלול השלם של מה שקרה בזמן השואה בהולנד. והיות והסיפור נובע ממנה, אז גם אני הולך בשיטה הזאת, אני הולך להרחיב את היריעה על מה שקרה בהולנד בזמן השואה. בגדול, בתור הקדמה קטנה, אתם כולנו באותו גיל פלוס מינוס, הזיכרון שתבוא ליבים, אני ארנה לכם את הזיכרון, אנחנו גדלנו ביישובים, בערים, שבהם היו רחובות מאוד מיוחדים. לוחמי הגטאות, מורדי הגטאות, מרדכי אנילביץ', מורדי גטו ורשה, אלו היו רחובות שהנציחו את השואה. מי שלא היה בזה, לא היה בשואה. ככה מסתבר מהגדרה, מהזיכרון ברחובות של הערים הגדולות הוותיקות, שיש לוחמי הגטאות, מורדי הגטאות, זה בערך מי שאין לו מספר על היד, אז הוא כנראה לא היה ולא מגיע לו מעמד, כמו שנקרא היום, של ניצול שואה. בהולנד היו, לפני המלחמה, 140 אלף יהודים. מה זה אומר? אני הסתכלתי בדוקטור גוגל, איך נסביר מה זה 140 אלף, אז בואו תראו, טבריה 41 אלף יהודים היום, כרמיאל 44,600, נהריה 60 אלף, צפת 28, יחד 140 אלף. אז זה לקבל את הסבר, את האוזן, את העין, מה פירוש 140 אלף יהודים, ארץ שהגודל שלה בסך הכל לא הרבה יותר גדול מהשטח של ארצנו הנפלאה. אז זה סיפור הרקע, הכיסוי, 140 אלף יהודים בהולנד ערב המלחמה, ונשארו בחיים בין 10 ל-15 אלף בלבד. זה אומר 85% יהודי הולנד נרצחו בשואה. איך אמא שלי הייתה אומרת? לא חזרו. הדוד הזה לא חזר, הדוד הזאת לא חזרה, וזה היה ביטוי, לא חזרו. ובכן, זה לא ידוע, הדימוי של הולנד משום מה, בגלל אנה פרנק, שזה מדינה שמאוד מאוד הייתה בעד היהודים, אבל זה דימוי מאוד מאוד שגוי, והוא נוח מאוד ההולנדים היום להמשיך עם הדימוי הזה. רק בשבוע שעבר, אם עקפתם, מי שלא בעניין לא עוקב אחרי זה, כמובן שחברת הרכבות ההולנדית הגדולה, שגם היום משנעת את כל האנשים בהולנד, זו אותה חברה שעשתה מאמצים גדולים להיפטר מהיהודים מהר מאוד החוצה, היא עכשיו החליטה להקים ועדה לבדוק אם אפשר ואיך ומתי לפצות את האנשים שהיא הסיעה למקום האחרון שלהם. ובכן, אנחנו בסדר היסטורי הולכים בעצם הולנד, בלגיה, צרפת, ספרד, ישראל, שמים בווייז ומגיעים. אבל לא היה ווייז, אז העסק נהיה הרבה יותר מורכב. מכל המשפחה של אמא שלי, שהיו שם על כל צד איזה 7-6 דודים, אחים, אחיות, לא היא, לא היה רק אח אחד, נשארו מעטים מאוד. הנה פה רואים את מצד שמאל, את השלווה לפני, אמא שלי ואחיה. אמא שלי בזמן הכניסה של הגרמנים הייתה כבר בת 20, לא כמו בתמונה פה, היא לידת 17. ובצד ימין, על חוף הים, בכאלה כיסאות נוח בעמידה, יושבים על החוף,
עם ההורים והדוד, שלווה פסטורלית כמה שנים לפני שהמלחמה פרצה. בגדול, משפחה שלה, יש להם אחורה ספר יוחסין מעל 300 שנה, שהם היו הולנדים ותיקים מאוד. אז זה השלב הראשון של הרקע של העניין. בואי נעביר. הנה כאן רואים את הבית שבה הם גרו, שבו הם גרו בהילפרסם, זו עיר מחוז לא רחוק מהולנד, הרדיו ההולנדי תמיד היה שמה. לא רחוק מאמסטרדם, סליחה, נכון. הנה השכנים שלהם, משפחת ואן דה וייר, משפחה קתולית, אבא, אימא וחמישה ילדים, שכנים ממש בבית טורי, ארבע דירות מעבר לזה. הנה כאן באותו בית, בכניסה לבית, לאחרונה, ולפני חמש שנים, נסענו לעשות שם ביקור שורשים, אז שתיים מאחיותיי, בכניסה לבית, כפי שהוא נראה לפני חמש שנים. עכשיו, הרקע הכללי. בעצם, ביהדות של הצעירים של ההולנדים, אם היית חבר בתנועת נוער, היה לך סיכוי לצאת מזה. אם לא היית חבר בתנועת נוער, לא היה סיכוי. ללכת למהלך שראינו של המפה הזאת, לשים את הווייז, זה לא הולך לבד. לחשוב שאפשר לצאת, לברוח מהולנד לבלגיה, מבלגיה לצרפת, מצרפת לספרד ולהגיע לארץ, אתה לבדך, אין בכלל שום סברה. אז זה גדול, בגלל שאימי הייתה בצעירותה, גם חניכה, גם מדריכה בבחד, מה שנקרא ברית חלוצים דתיים, הם עשו הכשרות, לקראת עלייה לארץ, והיה קבוצה מגובשת, וזה מה שבעצם הוביל אותם איכשהו למסלול של הצלה. הגרמנים נכנסו להולנד בשנת 40, באוקטובר 40, זה היה משהו באזור החגים, אח של אמא שלי ישר היה כבר נשוי עם אישה בהיריון, ברחוב תפסו אותו והוא, איך אומרים, לא חזר, אבל מה שקרה בהמשך, שעד 43 הגרמנים התבססו ובעצם הצליחו לשכנע את רוב הפקידות ההולנדית להתמסר, לא רק להתמסר, גם לשכנע שכדאי למסור יהודים ולקבל תפקידים וכספים, והיה אפילו תעריף, יצא לאחרונה ספר ביד ושם, יש בו בין היתר טבלאות עם דוחות כספיים של כאלה שהצד הוא יהודי ומגישים דוחות, צדנו ככה, התעריף ככה, הכפולה ככה, מגיע לנו ככה. לא כתוב זה היה שוטף 60 או שוטף 90, אבל בכל אופן זה ממש טבלאות עם תעריף כמה הם הצליחו לצול. ובאמת הפקידות ההולנדית היא בעצם זו שסייעה למספר פנטציה הזה 85 מיהדות הולנד נעלמה, זה בגלל שהם רצו עוד לפני הגרמנים ונתנו להם נתונים וספרים וגם סימנו להם. הפקידות היהודית. לא, גם חלק מהיהודית, אבל זה יותר מאוחר, ודוקטור יודנריי, אבל לא הולנדי. אנחנו שאלנו את אמא שלי לקראת סוף ימיה, היא רוצה עוד לעשות ביקור שורשים בהולנד. אז היא אמרה בשום אופן לא, כולם שם היו פשוט מוסרים, אין לי מה לראות שם יותר. למרות שזה באמת, אי אפשר היה לא לראות עליה שהיא הולנדית. דיברה עברית, שמעו עליה את האקסנט ההולנדי, אבל לחזור להולנד לראות את זה, בשום אופן לא. אז זה צריך להבין, אבל מה, אמא שלי ניצלה, למה היא ניצלה? בין היתר, כי היו גם כמה הולנדים טובים, שתמכו ועזרו וסייעו והסתכנו. לא מעט הולנדים, אולי מעט מדי, אבל היו בהחלט אנשים רבים, במרכאות, הכל יחסית, שהסכימו להלין אצלם משפחות, ילדים, ולתת גם פרנסה, עבודה פה ושם בסתר, ואנשים אבל הצטרכו לשהות באותם מקומות זמן קצר, לא יוכלו להישאר זמן רב באותו מקום. אז כשהגרמנים התחילו להתבסס, הם התחילו לסגור על היהודים מכל זווית.
היו צריכים לקנות בתלושי אוכל את הטלאי הצהוב, על חשבונך מה שנקרא לקנות את זה, לקנות את התלוש, והתחילו להגיד שאין אפשרות להיכנס למקומות ציבוריים, לא ללכת לבתי התיאטרות, לא להיכנס עם אופניים לשום מקום, אסור לסעור באופניים בעולם, אסור לסעור באופניים, כן, זאת גזרה מאוד בעייתית. וכן הלאה וכן הלאה, סגרו, סגרו, סגרו עלינו, הכל אסור, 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 ונשארו במצב שבעצם אי אפשר היה להתפרנס, הגרמנים השתלטו להם על החנויות, על העסקים, ומקרה הטוב עוד נתנו להם לעבוד בעסקים שהם השתלטו כדי שיבינו איך הדבר הזה עובד. בואי נעביר עוד את ה... הנה פה שציינתי לפני 5 שנים שהייתי שם ביקור שורשים, ולכנסת הפורטוגזית באמסטרדם, הוא ותיק מאוד, הוא קיים עד היום, הוא ענק, הוא גם אותו שרפו בליל הבדולח, והוא מרשים מאוד. ובחצר שלו, אמא שלי הייתה עובדת בהנהלת חשבונות, בזמן שהייתה כבר בת 19, היא הייתה נוסעת ברכבת מהאילפרסם שהיא גרה לבית הכנסת הפורטוגזי באמסטרדם. כאן, לפני שאני ארחיב את היריעה, זה התיאטרון היהודי באמסטרדם, שיושב ממש על נהר האמסטל. תיאטרון יהודי, זה גם היה חלק מהגזרות של הגרמנים, היה תיאטרון כללי, אבל חלק מהעניין שאם רוצים תיאטרון, אז יהיה תיאטרון יהודי נפרד. זה מעין התיאטרון שבו כינסו הגרמנים במחזורים את כל יהודי הולנד לפני ששלחו אותם הלאה ולא חזרו, מה שנקרא. אז זה החזית כפי שנראית היום, הלוחות הכחולים האלה בחזית למטה זה שלטים שמראים ומציינים מה היה פה בבניין הזה, כמו שאמרתי. הנה, תראה את הדבר הבא. זה השלט, הנה עבור השלט הבא, הנה ככה זה נראה בפנים, זה כבר לא, זה תיאטרון שאפשר לנסות לדמיין איפה היו הספסלים והטריבונות, מצד שמאל אפשר לראות שרידים של מה שהיה יציאים, לתוך הדבר הזה ריכזו את כל יהודי הולנד בנגלות, זה לא משנה מי, אנשים מכובדים, רבנים וכולם, כולם כיסו אותם בכמויות גדולות, בצפיפות גדולה, היום זה אנדרטה עם אבן גדולה בקצה, ושמו מצד גם כאלה פרחים שהולנדים את הציבונים, אבל זה ממתכת. כזיכרון לדבר הזה שבו היו בנהגות גדולות, והתמונה של הוולטר סוסקינד הזה, אנחנו נדבר עליו בהמשך. בצלאל, מה שצילמת זה רק החזית, וזה כאילו פנים, שהפכו את זה לאנדרטה? כן, כן, בדיוק. מה שהם קודם היה החזית. עכשיו נכנסנו לתוך התיאטרון, רק לספסלים אינם. וזה אנדרטה לכל המשלוחים של 104 יהודי הולנד שבעצם עברו שם בנגלות. כל מי שנכנס לי, היו צריכים לעשות לו טיפול וקרחת וכאלה דברים, גם כשאימא שלי מספרת שנקראו על ידי הגרמנים לעזוב את הבית ולעבור, נתנה גזרה שכל היהודים במרחב הגדול של אמסטרדם חייבים להתכנס לאמסטרדם. אז למרות שכל יום היא עבדה באמת הפורטוגזי ועשתה את הדרך הזאת כל יום, בפעם הזאת עצרו אותם תחת שולי הרכבת ורסיסו את כולם ב-DDT, כי יהודים הגיעו לאמסטרדם, אחרי 300 שנה, סוף סוף הגיעו עוד פעם. מה שהיה אתמול נכון, היום זה כבר לא נכון. בכל אופן, זה המקום שבו, אגב, אמונה אלון בספר של הבלבב ימים, היא תופרת חלק מהדברים עם המומנטים האלה גם. בית המים. בית המים. בית המים. היא גם מזכירה את זה, מפה התחילה את האסוציאציה של הספר, ממה שיש לו במוזיאון ועוד דברים, לא מה שרואים כאן. ההורים של אמא שלי הבינו אחרי שהבן שלהם נתפס שצריך למצוא מסתור בתוך אמסטרדם שהמון יהודים התכנסו לפי ההוראות. לפני שהם עזבו את הבית שלהם באילפרסם הזה שראינו מקודם, הם נכנסו למשפחה של הקתולים האלה, שכנים השכנים. בהולנד הבתים, כמו שכולכם ברור, פחות או יותר יודעים, הבתים הם 4 קומות, כל בית, כל דירה יש לו גובה. 100 מטר ככה, זאת אומרת 25, 25, 25, 25, ככה זה בנוי.
וכל בית יש בעצם מדרגות, מדרגות של כמעט 90 מעלות, מדרגות מעץ, שעולים... או לולייניות. אז ככה, גם הבית שראינו מקודם, גם הבית שראינו מקודם של אמא שלי ושל השכנים האלה הקתולים, זה הבית. עד היום, כמו שראיתם, הוא עדיין קיים. אז לפני שהם עזבו את ביתם לאמסטרדם בפקודת הגרמנים, הם נתנו למשפחה לוונדוויה הקתולים האלה את הדברים החשובים להם. אם ראינו פה את התמונות של אמא שלי בילדותה, מאיפה זה הגיע? היא הגיעה ממה שהם החביאו בין היתר אצלם בגב, במה שהקראתי, תקרה כפולה. בין קומה לקומה היה להם בוידם כזה, ושמה הם הכניסו את כלי הכסף וחפצים הכי נקרי ערך, טבעות, יהלומים ותמונות שמזה יש לנו את התמונות האלה ואחרות ששמרו שמה אצלם. הם הסכימו לשמור את הדבר הזה, לא רק שלהם, אלא ששכנים נוספים ברחוב, הכל התאגד שמה. לפועל שקיבלנו בסוף את הדברים, חלק מהדברים לא היו שלנו במרכאות, אלא של השכנים האחרים שלא חזרו. אז זה בגדול, המשפחה הזאת הסכימה לשים אצלם את הדברים לפני שהם עברו לאמסטרדם. באמסטרדם ההורים של אמא שלי הבינו שהם צריכים דירות מסתור, באמת הצליחו ועברו מכל כמה ימים, עברו מדירה לדירה, כשהתחילו יותר לתפוס אותם, הניבה התעדקה, אז הם הבינו שהם צריכים לחפש להם איזה בית בקומת קרקע, עם דלת אחורית, שאפשר להספיק לברוח מאחורה, עם באים הגרמנים מקדימה, וזה מה שפחות או יותר היה. אמא שלי עבדה אצל נערת חשבונות, בכנסת הפורטוגזי, תחת הבוס שלה, שהיה... יש משפחה בולט, אחת מהבנות שנהרגו, והמוקש והמות נשימים, מהמשפחה הזאת. המשפחה הזאת. הוא אחרי זה היה, הוא היה אחרי זה ביודנרייט. הבולט הזה שאמא שלי ידעה אצלו, היה ביודנרייט. ומכוח זה אמא שלי קיבלה חותמת מיוחדת שהיא בולט, ואז היא יכולה... אבל היות ורצו שהיא תעבוד גם בטובת היודנרייט, אז היא החליטה שהיא לא רוצה לעבוד בטובת היודנרייט, ותפסו אותה, והחליטו אותה פה, בדבר הזה. במוזיאון הזה החליש, במוזיאון, הנכון של תיאטרון הזה, ביציאים למעלה, מצפון לצד ימין, היה בית חולים לאנשים שלא יכולים, לא מסוגלים להצטופף פה על הרצפה עם כל הקהל. היה להם שם ממש בית חולים, מיטות, ואת רוב העניין הזה פה ניהלו יהודים שהגרמנים הבטיחו להם שיהיה בסדר. והיו מעט מאוד גרמנים בפועל בשמירה על כל העניין הזה. לפעמים היו שם כמה ימים עד שהמשלוחים יצאו הלאה למחנות ביניים, מחנה וסטרבורג שהיה מחנה ביניים. בכל אופן החולים נשארו עד שיבריאו או שלא. אמא שלי הייתה לו דלקת בכליות. ובתוך זה, אז היא הוגדרה כחולה, ושמו אותה יחד עם חולים אחרים, והיו גם כמה שמתו מהמחלות הקשות. אז האחים והאחיות שהיו שם בתפקיד, עזרו לה להיות חולה קשה, בזה שהם הביאו את הממצאים של הבדיקות של החולה שכבר מת, למיטה שלה. ואז היא הוגדרה כבאמת אחת שאי אפשר לשלוח אותה הלאה, כי היא חולה מאוד. והייתה שם שלושה שבועות, ובעצם היא כבר ראתה שתי נגלות של כינוס של אנשים שהגיעו ונשלחו. המשפחה שלה, ההורים שלה, שעדיין היו בדירות מסתור וידעו שאיפה היא נמצאת, ויחד עם המחתרת היהודית שתכף נדבר עליה, פייסו כל מאמץ לשחרר אותה בלילה, כשיש שם תפקוד די שקט, ארגנו כסף, תדבר שבלילה יש שום... מחתרת ההולנדית. כן, כן, מחתרת ההולנדית. כן, נדבר רגע. רוב הסיפור זה מחתרת ההולנדית. אז לא יודע, אני צריך באמת... מתי אמרו לפעול היה? זה עוד עשרה ל... אוקיי. בכל אופן, שיחדו בכסף וביין שחר את השומר בלילה, והוציאו אותה החוצה, ויצאה מהדבר הזה, היא יצאה בשלום. אני אגיד רגע לתמונה הבאה,
אם אנחנו כבר פה במוזיאון הזה, אז תראו, צילמתי שם לוח השמות, יש שם קיר ארוך, כמו הקיר הזה, שעליו כל השמות של המשפחות בעולם שלא חזרו. אז הנה, ופה, את הקטע הזה צילמתי, כי פה יש באמצע את ה... באמצע הטור האמצעי כתוב ויינברג, אמא שלי הייתה צרי, אמא שלי הייתה ויינברג. נעבור לשקופית הבאה, הנה פה רואים את הקיר, זה רק חלק מהקיר. שמות זוהרים, מלמעלה עד למטה, של 100,000 איש. זה ארון הזיכרון, זה זיכרון. טוב, אז היא ברחה מהמרפאה, היא חזרה להורים שלה, וכמו שאמרתי, ההורים שלה עברו כבר לדירת מסתור בקומת קרקע, והיא הבינה שאין לזה תוחלת. חברה שלה, מרים פינקוף, קראו לה וטרמן, אחרי זה פינקוף, היא הייתה בבחת, עכשיו אני חוזר לעניין של תנועת הנוער, הייתה חברה מאוד טובה שלה, והיא לבשה כובע חדש, במרכאות, היא הייתה מראשוני המחתרת ההולנדית, ששמו להם משימה להציל כמה שיותר צעירים, יהודים, הולנדים, וגם הרבה נוער גרמני שהבריחו אותו מוקדם יותר מגרמניה להולנד. ההנחה הייתה בהתחלה בגרמניה שהולנד לא תהיה חלק מהכיבוש, כי הם גם ככה נאמנים. אז שלחו הרבה צעירים גרמניים, יהודים גרמנים, להולנד להכשרות חקלאיות לקראת עלייה לארץ. והמרים הזאת ובעלה לעתיד הפעילו חווה כזאת בלוסטרכט, מקום על שפת הים, חווה חקלאית, והגיעו ידיעות שתוך שבוע או פחות מזה הגרמנים מתכוונים את כולם לקחת. אז היא רצה מהר לידיד טוב מאוד שלה, שקוראים לו יופ וסטרוויל. זה השם שאיתו אני עכשיו רוצה לפתח את העניינים פה. יופ וסטרוויל הוא לא היה יהודי, אבל הוא היה פציפיסט ממש עד כדי שלא מוכן אפילו להחזיק תעודת זהות הולנדית בגלל הרעיונות של המלחמה וכו'. כשהתחילו להיות גזרות, כמו שאמרתי מקודם, לא אופניים, לא זה, לא זה, לא זה, לא זה, הוא קיבל על עצמו את הגזרות האלה. הוא אמר, אני לא מוכן לדבר הזה שיש פה מישהו שמופלא. אז הוא קיבל על עצמו להיות מופלא גם כן מרצון, בגלל שלא נראה לו שהמדינה הזאת שלו עושה דברים כאלה. וגם היה זמן שהגלו אותו לאינדונזיה, שם זו הייתה מושבה הולנדית, בגלל שהוא לא הסכים להיות חייל בצבא. בכל אופן, האיש הזה, באזרחות שלו במרכאות, הוא היה מנהל בית ספר מאוד ייחודי, פתוח, או כמו שיש לנו היום בתי ספר דמוקרטיים למיניהם, הוא המציא את השיטה פחות או יותר. אין ציונים, יש הערכות, יש חקלאות, יש עבודה. זה היה המוטו שלו. אין דיסטנס בין מורים לתלמידים. היה לו בית ספר כזה שכולם היו פשוט משוגעים עליו. והוא החזיק את המוסד הזה עם עקרונות מאוד ייחודיים שעוד לא שמעו על זה לפני כן. בכל אופן, המרים פינקוף הזאת הייתה מורה אצלו. היא רצה אליו ואמרה לו שיש כאן סכנה שה-70 ילדים האלה, הילדים מגרמניה, הם תוך שבוע לא יהיו פה, אז הוא התגייס לעניין. הוא הקים את המחתרת שנקראת בהמשך השם על שמו, קבוצת יופ וסטרוויל, והתחיל לארגן חברים שלו, לא יהודים, וכל אחד מהחברים, כמו סוכני ביטוח בהתחלה, הלכו, הביאו את הדירות של הסבא, של הסבתא, של הדוד, של האח, וככה בתוך זמן קצר מאוד הם ארגנו כמה עשרות בתים בתור מחסה ראשוני ל-70 חבר'ה האלה. ובמקביל היו צריכים לארגן הלאה, מה הלאה? זה היה אז... הם השאירו 10 נערים בחווה כדי שירעישו בימים הקרובים לשכנים, שהשכנים ילשינו שהעסק פה הולך ודועך. וביום האחרון הציעו גם את 10 האלה ובעצם רובם ניצלו. בכל אופן, כך בעצם זה היה הגרעין למחתרת ההולנדית. אבל מה עושים? הם צריכים לדאוג עכשיו להמון דברים. להסתיר את האנשים, לדאוג להם לתעודות מזויפות, לדאוג להם לאוכל, ומקומות מסתור הלאה, ולחשוב לאן מוצאים אותם.
הולנד נקראת, שלא בעברית, היא נקראת נידרלנד. ארץ שטוחה. גם בלגיה כזו. אי אפשר להסתתר לא בערים ולא בוודיות ולא הכל. הכל פתוח מכאן ועד סוף ה... קשה מאוד למצוא מקום מסתור בחוץ. אנשים היו מוכנים פה ושם להסתכן לתקופה קצרה, אבל יש שכנים, השכנים רואים שמשהו קורה. אז מה עושים? אז הרעיון היה באמת לדאוג לדברים האלה, והם עשו דברים נפלאים. הוא, יופ הזה, המשיך לנהל בית ספר ביום, ובלילה הוא עשה את העבודה הזאת של המחתרת. רץ לכל מיני חברים טובים שלו, מהראש האידיאולוגי שלו, בכל הולנד, ושכנע אותם שהם חייבים לארח חבר'ה, וגם דאגו לכספים כדי שיוכלו לשלם עבור המחיה של האורחים האלה בבתים, והתחילו לעבוד על זיוף תעודות. גנבו בכל מיני מקומות תעודות זהות מתיקים של אנשים, בחופי הים, בבנקים, בתיאטרות, התחילו לגנוב תעודות זהות. והיו חבר'ה זייפנים שהתמחו בלזייף את החותמות, להכניס תמונות, ואם היו אנשים שהם שחומי אור, אז איך אפשר לתת להם פתאום תעודת זהות של הולנדי? אז הביאו להם תעודות זהות שגנבו מאינדונזים, שבאו מאינדונזיה להולנד, כי זה קולוניה. וזה גם אפשר לתת כיסוי למה הגברים האלה נימולו, כי המוסלמים באינדונזיה נימלים את עצמם, אז זה בסדר. אז כל זה צריכים לחשוב ולארגן, אבל גם זה זמני. צריך להוציא את החבר'ה עד לפלסטין, הם לא ישבו שם בהולנד, איך עושים את זה? טוב, בואי נעבור הלאה. זאת מיה פינקוף ובעלה, מנחם פינקוף, שאחר כן היה מהמייסדים, מהמתכננים והבונים של נמל אשדוד בהמשך. זה היה בעצם ראש המחתרת ההולנדית. זה האיש שהוביל את העניין. באמת, בבית הספר לא הרגיש שהוא בא לעבוד רגיל, בלילה נסע ברכבות לכל מיני מקומות בכל רחבי העולם כדי להשיג את מה שאמרתי, וביום היה בית הספר כאילו כלום. והפעולה שלו באמת הייתה רגילה, והם הצליחו בפועל קרוב ל-200 פתרונות להשיג למשך זמן ארוך מאוד. היו גם פשלות, היו סוכנים כפולים, היו מלשינים, והיו גם בתים שבהם התאכסנו, ואנשים גילו, ראשי שכנים גילו. לא הכל כמובן יכול היה להצליח, אבל לא היה גם מה להפסיד. היו בהחלט כמה וכמה הולנדים, גויים, שידעו שהם מסתכנים, והיה ברור להם שזה מה שהם עושים. טוב, נעבור הלאה. אז כפי שהתחלתי להגיד, אמא שלי יצאה מהבית חולים הזה, הייתה אצל ההורים שלה, ההורים שלה הבינו שאין תוחלת לעניין הזה, באמת ההורים שלה אחרי חודשיים גם כן נתפסו ולא חזרו, ו... אמא שלי פנתה למיריאם פינקוף, חברה שלה, שחייבים למצוא לעצמה וגם להורים שלה פתרון, אבל היא הבינה מאוד שלהורים שלה הפתרון לא מעשי. אז מיריאם פינקוף, שנראתה ממש גויה לחלוטין, היה קל מאוד לתת לה תעודה מזויפת בלי לחשוד בה שהיא משהו פה לא נכון. ואז היא הלכה, לקחה את אמא שלי למשפחת ואן דה וייר שראינו מקודם, הקתולים האלה, השכניים, ואימא שלי אמרה להם שהם חייבים לעזור לה. חייבים לעזור לה למצוא מקום. הבן אדם הזה, הבעל הבית, הוא היה המקצוע שלו מטלף סוסים. ובאותה תקופה סוסים זה לא היה דבר נדיר, כי כל החקלאים בסביבה, כולם היו צריכים אותו. אז הוא עלה לו רעיון, הוא יכול למצוא איזה חוואי במרחק של משהו כמו חצי שעה מאילפרסן, שהוא מקום די נידח, שהוא לבד, גוי זקן בן זקן, אנחנו בגיל הזה. בגיל שלנו, בקיצור. והלך איתה,
ולאג דפק לו, הוא לפני כן דיבר איתו על זה שהוא יסכים לקחת אותה למחסה, וכשהוא הלך איתה לשם, זה הדרך שאני צילמתי לפני 5 שנים כשהלכתי לראות את המקום הזה, בואי נביא איתה, בקיצור, זאת, זה הבית שהוא משופץ היום, בכל אופן, לקח אותה לשם, דפק לו בדלת, אמר לו, תשמע, אני מתחרט, לא מוכן לקחת סיכונים. והוא אמר לו, אין ברירה, הבטחת, תעמוד בזה. הוא לקח כמה שעות, עד שבסוף הוא השתכנע, והסכים לאחסן אותה אצלו. זה היה בפברואר 42, 43, פברואר 43, והיא הייתה שמה 13 חודשים, היא הייתה שמה עד מרץ 44, ובערך פורים. היא הייתה שם, והוא, יש לו עדר, יש לו כבשים ועיזים, והיא גרה שם בתוך הבית, במה שאתם גם זוכרים ודאי מהילדות, היה שם מיטה מתקפלת לתוך הקיר, עם וילון ארוך, ושם הייתה מיטה שלה מוסתרת. בחצר היה שירותים, מבנה כזה מעץ, עם שירותים, לא משהו, לא מפלסעון ולא מחרסה, אבל מאחורה, בפנים, למטה, מתחת לקרשים, החזיקה אמא שלי שם תנ"ך וספר שירים בעברית. היא אמרה שזה מה שהחזיק אותה. זה מה שהיה. ועכשיו אני חוזר שוב למשפחת ואן דה וייר, השכנים שגם החסנו את הציוד וגם הסכימו למצוא לה מקור, ראינו בתמונה מקודם שהיו שם 5 ילדים. אחת מהן, 4 שנים יותר צעירה מאמא שלי, היא לקחה על עצמה לפקוד אותה בביקור פה בבית הזה, פעם בשבוע, כל ה-13 חודש, היא לקחה על עצמה שיום בשבוע היא באה להיות לה, להביא לה משהו מהעולם. הביאה לה עיתונים, הביאה לה ספרים, והביאה לה כסף ותלושי מזון מהמחתרת שדאגו לגנוב ולחלק לחבר'ה. זמן קצר. היינו שם לפני 5 שנים בהולנד כדי בעצם להוקיר אותה, היא הלכה עם הולדת 90. גם תעביר רגע הלאה, לפני הסוף. זה הקיר שבו המיטה הייתה, היום זה מה שצילמתי לפני 5 שנים, החלון הזה הגדול, זה הייתה המיטה פה בפנים. בכוך הזה, שם היה וילון גדול, ובכניסה לחדר, היה תמונה של רמברנט, זה פרודוקציה של רמברנט, הקלה היהודיה. זאת איתו ואן דה וייר שבאנו להכיר אותה ביומולדת 90, זה השביל שמגיע שם לבית הזה, אז ציינתי את הככה שהיא לקחה אותנו לשם. היא באה פעם בשבוע, 13 חודשים, קיץ, חורף, שלג, לא שלג. איך היא עשתה את זה? באופניים. בהולנד עושים את זה באופניים. היא הייתה, פחות או יותר, בת 18, נסעה באופניים, דרך המשמורות הגרמניים, פעם בשבוע, קבוע, הם רואים, הם יודעים, והיינו שם לפני 5 שנים, אז האחות שהייתה בחיים אז, כן, כבר לא בחיים בינתיים, אמרה שהיא נסעה עם האופניים לאמא שלי, האמא והאחות היו מתפללים. עד שהיא חוזרת. הם פחדו פחד מוות. בחורה ב-18, יפה גם בגיל 90, ונוסעת על אופניים קבוע. שאלנו אותה, אני שאלתי אותה לפני 5 שנים, ומה בשלג? זאת אומרת שנסעת קבוע. שלג, בואו על אופניים עדיין, גם אופניים, אי אפשר. היא אומרת, הייתי נוסעת ברכבת, וממשיכה בשלג את הקטע של הרכבת. ולמה, מה? הייתי חייבת, מה? פשוט. אז זה, בהחלט, זה היה משימה מאוד מסוכנת, היא עשתה את זה בהתמדה, ויש ביד ושם עץ של חסיד אומות העולם, על שמה ועל שם החקלאי הזה שבו היא התאכסנה 13 חודשים. אז זה, בזכות המחתרת, היא יכלה גם להתקיים, הם זרמו איתה, הביאו לה דרך תור הזאת את
כל מה שצריך בשביל לחיות. וגם היה שם משק פעיל, שחי, אז אפשר היה ירקות וכאלה דברים לשם מהשדה. ואחות של החקלאי הזה הייתה באה פעם בשבוע לנקות את הבית. אבל אמא שלי שם, אז איך עושים את זה? מה יש לנקות? אמא שלי מנקה. אז לפני שהיא באה, היה צריך ללכלך את הבית. ואיפה היא תהיה? אז הייתה באה למעלה בעליית הגג, בתוך המשולש, הייתה חייבת להיות בשתיקה רועמת, כי מקסימום שיחשבו שיש עכבר למעלה. כל השעי נקטע, היה אסור לזוז. ולפני פסח, והפסחה שלהם, זה ניקיון יותר יסודי. אז זה לוקח יותר זמן. אז הוא הביאו אותה לדיר של העיזים, שהיא תהיה שמה בזמן שזה. אחר כך, בדיעבד בסוף הסתבר, היא לא ידעה מכלום כמובן, אבל גם היא הייתה סייעת של המחתרת. לא... אז גם היא החביאה אצלה בבית? לא החביאה, אבל היא גם עשה עזרה להציל, להמציא כל מיני... הוא צריך לומר לנו המון אנשים, הוא צריך לומר לנו בשרשרת הזו, הוא צריך לומר לאנשים לסייע ולהעביר ולמצוא לראות מסתור, כמו שאמרתי, ותעודות וכסף, מה לא? טוב, זה השלב הזה של ה-13 חודשים, אנחנו עדיין בהולנד, אנחנו רוצים להגיע לפלסטינה, ויש לי כמה דקות, 5 דקות להגיע לפלסטינה. טוב, בסדר. בקיצור, במרץ 44 הודיעו לה פתאום מהמחתרת ההולנדית שמצאו מסלול של חיבור לחבר'ה שעוברים את הפירינאים. מצרפת לספרד, והיא מוכנה, אז קדימה. צרפו לה עוד חברת ילדות שלה שבאה אליה פה למקום הזה כדי לראות שהיא מוכנה להיות חברותה שלה. היא כותבת בספר זיכרונות שלה שהיא פשוט כמעט לא הכירה אותה בגלל ההסגר שהייתה 13 חודשים במצב הזה, לא נתנו לזה שהיא ידעה גם שאין לה משפחה שהיא לבד. ובעצם אמא שלי אמרה כל הזמן שהיא הייתה לה תחוש, היה להם מוטו, זה המוטו. מה זה המוטו הזה? בגבול הולנד בלגיה יש בית קברות יהודי. ושמה על האבנים האדומות האלה יש כיתוב למעלה. כי מלאכה וצר ולך לשמורך בכל דרכיך. כשהם באו לעבור את הגבול של בלגיה, של הולנד בלגיה, הם עברו שם. ובתוך הלילה, במצב שהיו שתי בנות שהעבירו אותם, מבריח גבולות, העבירו אותם, פתאום הם רואות שאלת בעברית, כי מלאכה וצר ולך בכל דרכיך. היא אמרה שזה היה בשבילם קמע. יש פה השגחה פרטית. באמת, ווייז, דרך אגב, בכלל, הווייז הוא דוגמה למה זה השכחה פרטית, בקטן. אז זה בערך, כי מלאכה וצווה לך, לשמורך בכל דרכיך, זה מה שהם עזבו בהולנד, בגבול. סגור סוגריים שנייה, למה שם הבית קברות על הגבול? כי היהודים בבלגיה לא יכולים לקבור בבית קברות אמיתי, יש שם חוק שאחרי שנה מוציאים את הגופה. לא, לא. שורפים אותה. לא, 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 הופכים את האדמה. הופכים את האדמה ומתחילים עוד פעם. בקיצור, יותר מה שאני אומר. אז בקיצור, אז מה עשו הבלגים? הלכו צמוד לגבול, וקנו חלקה בהולנד, צמוד לגבול, שם הקברות מתאם. לכן זה נמצא באמת, ממש, ועד היום זה פעיל. זה פיטר. זה המוטו שהיה להם, ברכה הזאת, כי מלאכה וצווה להשמורך בכל דרכיך. ובאמת היה נכון גם הלאה. ובכן הם עברו את הגבול עם מבריח, והיה מסובך מאוד, היה אסור להם לקחת חפצים איתם, הם לקחו, לבשו כמה שכבות של בגדים, והיו להם קופסאות של סיגריות, כי אם יתפסו אותם למה עברו את הגבול, אז יגידו שהם מבריחי סיגריות, יותר טוב שלהגיד שהם מבריחים יהודים. וככה היה קצת מסובך לעבור את הגבול, זה, אין לי זמן לדבר הזה, עברו לבלגיה, בבלגיה חיכו להם בדירת מסתור, עוד כמה חבר'ה שכבר עברו יום קודם, ועברו בזוגות 2-2-2 כל פעם כדי שלא יתגלו. ולמחרת, שתי בנות שעברו עם יופ בתור שליח, בתור מעביר גבולות גם כן, לקח, הוא גם עבד בקטנות, לקח שתי בנות להעביר אותן ביום אחר כך, לילה אחר כך, תפסו אותו ואותם. הם לא חזרו מזה. אבל אני אספר עוד מה, בהמשך עליו. בכל אופן,
הם פספסו בים כאילו, אם היו עוברים איתו, לא היו מגיעים. ומבלגיה הם קיבלו ניירות חדשים, מזויפים כמובן, אבל מאוד מאוד טובים. היו להם, למחתרת, שתי בנות שעבדו במזכירות של הוורמאכט בהולנד, ושם מנפקים תעודות, ויזות. אז הם קיבלו ויזה לנסוע לדרום צרפת, למפעל נשק של הוורמאכט. ככה הם עלו על הרכבת ועברו את צרפת כולה, בקשיים גדולים, ברכבות עמוסות, בבעיות גדולות, אבל אין לי זמן לפרט עכשיו, לא זה העניין. עברו את כל צרפת עד דרום צרפת, שהיו צריכים לעבור שם את הגבול בין וישי, וצרפת הייתה מחולקת. בכל אופן הם הגיעו עד טולוז, זה דרום צרפת, ובצרפת היו אמורים לארגן להם את החיבור הלאה. ואז אנחנו מדברים כבר על אפריל-מאי 44, הצטבר שצריך לחכות עוד איזה חודש עד שהמשלחת, הקבוצה שתעבור את הפרינאים תתארגן, אז מתי היא והחברה שלה מצאו גם כן בצורה מאוד לא פשוטה, זה מקום עבודה אצל עיקרים בכפר נידח שבסביבה, ואז הזיקו אותם שיש קבוצה. הקבוצה הנוספת שהתחברה, שהם התחברו אליהם בעצם, הייתה קבוצה מאוד גדולה, שמעולם לא עברו כל כך הרבה אנשים בקבוצה אחת על הפרינאים. הקבוצות שעברו את הפרינאים לפני כן, זה היו קבוצות של בערך 20 איש במעבר, ופה חברו 59 אנשים במדויק, היו בקבוצה הזאת, חלק הארי היה אנשים מצרפת, שוב, הצופים והמחתרת היהודית והמחד של צרפת, יחד עם כמה אנשים מהולנד, לא רק אמא שלי וחברה שלה, לעוד כמה, שהצטרפו והם הגיעו לידי מצב שהם 59 איש הולכים לעבור את הדבר הזה. קבוצה קודמת שעברה שמה עברה בחודש מרץ. והקבוצה הזאת עוברת, הייתה אמורה לעבוד בראשון למאי, אבל הבריטים הודיעו שהולכים להפציץ את הרכבת שמה, אז דחו את העניין ביום אחד, באמת ככה היה. ואז למחרת בכל המאומה שהייתה שם אחרי הפצצה, לא שמו לב שיש פה 60 זרים שמסתובבים פה. הסיפור הזה של הוורמאכט היה באמת עד כדי כך הזוי, שאימא שלי והחברה שלה ישנו בטולוז במטה של הוורמאכט 3 ימים, עד שיקחו אותם ברכבת למפעל הנשק, כאילו. ממש בלא הערים ישנו שם בניירות טובים, מה שנקרא. הם לקחו, המחתרות הצרפתית וההולנדית לקחו מבריח מקצוען שכבר העביר מעל 1,000 איש את הפרינאים. חודש מאי כבר על פניו יותר נוח לעבור, פחות חשש לשלגים, ואמרו להם לבוא עם כמה פחות חפצים, כי הדרך קשה, לקנות נעליים גבוהות ולהביא אוכל לשלושה ימים, שזה המסלול המשוער, אז זה לוקח 3 ימים. בפועל זה לקח 10 ימים. וזה הפאנצ'ר הגדול. 10 ימים, תגיד לנו. אם השקופית הזאת עכשיו עלתה פה, אז כבר אמרתי מקודם ש... באמצע המסע תפסו כבר את יורק. קלעו אותו ועשו מאמצים אדירים לשחד את הגרמנים ולעשות ממש פריצה כמו לכלא אקו, עשו תכנונים אדירים להוציא את הבן אדם הזה החוצה, וארגנו אנשים וארגנו הכל, הכל היה מסודר, בסוף הסתבר שאחד מהחבר'ה הוא סוכן כפול, אז לא רק שלא הוציאו את יופו, הכניסו את כולם פנימה. בכל אופן, בקבוצה הזאת של מרץ הוא בא איתם עד לפירנאים למטה ונפרד מהם, ואז רק תבינו מי הבן אדם. שנייה אחת, אני אקריא לכם את זה מפה. אתם יודעים מה, מי שרוצה, אני נמצא פה בכמה עותקים. בכל אופן, תבינו מי הבן אדם הזה. הוא אומר להם, אגב, ברוך תור מטיר הצבי, שמרת קלה שלו, למשל, כי הוא היה בקבוצה הזאת. הוא זה שתרגם מהולנדית את מה שאני קורא עכשיו. קבוצה של מרץ. אתם עומדים על סף השחרור,
ככה הוא אמר להם, אתם מגיעים לסף השחרור, בקרוב תגיעו לארץ החירות, ותתגשם שיפתחם בנות את ארץ ישראל כמולדת לכל יהודי העולם. אני מאחל לאיש ואיש מכם חושב והצלחה, שכחה לכם לשכוח את חבריכם שנפלו בדרך, ובקורבן חייהם סללו לכם את הדרך לחירות. בנו את ארצכם, והציבו להם יד, והנציחו זכרם, זכרו את שושו ואת קורט הנאמן וכל החברים שנתנו נפשם על הצלב חבריהם. זכרו את סבל העולם ובנו את ארצכם כך שתהיה לכל היושב בה מקור של חופש וזכות קיום ולא תדעו עוד מלחמה. לכולכם אני מאחל מעבר מוצלח לחיי חירות ואושר. זה הבן אדם שחודש אחר כך, אפילו לפני כן, הוא כבר היה עצור ועינו אותו והוא גם שלח הודעות שהוא הולך לגלות את כל השמות ואת כל הכתובות, ושמהר מאוד החבר'ה יחפשו מקומות מסתור אחרים, כי הוא לא יכול לעמוד בעינוי שהוא עובר שם. בכל אופן, עכשיו שלב הסיום, אמרתי, 3 ימים היו צריכים לעבור את הפיריני, לקחו מדריך מעביר מקצוען שעשה את זה כבר מעל 1,000 פעמים, לקח אותם, היה מאוד קשה. הנה, זה צריך לעבור, רק עוברים את זה ומגיעים. אז זה דוגמה איך זה נראה בגוגל ארס ביום של שלג. פשוט מאוד, לא, אתה צריך לשיר לך. תקודם, תקודם. איך אני אז מה שקרה, הוא לקח אותם והתחילו לעלות, והגרמנים שם נמצאים עם תצפיות ועם חיילים שמחפשים ויודעים שיש אנשים שעוברים, ובאנשים שעברו, גם בקבוצה הזאת, היו גם לא רק יהודים, אלא כל מיני פציפיסטים, או כאלה שברחו מהמלחמה, שנמאס להם להילחם נגד כל העולם בן דודו, והוא קיבל הרבה מאוד כסף. אמא שלי קיבלה מיתו, לפני שהיא יצאה מהבית של העיקר הזה של יאן, היא הביאה לה מהחפצים של המשפחה, טבעת יהלום, שזה בעצם מה שהספיק לה בשביל לשלם את כל הסיפור הזה. בכל אופן, הם התחילו... היו 60 איש, שפה לא אחידה, כל מיני אנשים, החליטו לעשות שם קומונה שאוספים את כל האוכל, כל מי שהביא אוכל, שפרו את הכל ביחד, היו כאלה שהסתירו ולא הכניסו את האוכל לקומונה, הכל פנים, התחילו ללכת, התחיל להיות קשה, פתאום מסתבר שיש שלגים ויש ערפילים ולא רואים, לא יום ולא לילה, לא צפון, לא דרום, אין שמש, אין ירח, למרות שהיו בליל ירח. הם התחילו ממש באמצע חודש אייר. ואז הסתבר שאין מנוס, ניסו וחזרו לכל מיני בקתות רועים שיכולות להכיל 20 איש, לא 60. אז חלק היו בעמידה בחוץ, חלק מתנאים בלתי אפשריים. ואחרי 24 שעות, אומר להם המדריך, תשמעו. ספי, נעסקופית הקרבה. אני עוזב אתכם. אתם תחתמו לי שהבאתי אתכם, אני הולך חזרה, אתם רק יורדים פה למטה, תמצאו מאגר מים כזה, מאגר, בריכת מים, אנחנו מדברים על מאגרים בגולה, בכל אופן, תמצאו כזה בריכת מים, תעברו ליד, תעלו למעלה, תמצאו מבנה הר בצורת ערובה, שם אתם יורדים למטה, הגעתם לספרד. אז חתמו לו שהוא משוחרר, הוא הלך. אבל אז התפרדה החבילה, מה שנקרא, לא ידעו מימינה ומשמאלם מה הכיוונים. וכל מיני קבוצות של 4, 5, 7, 8 מתוך ה-60, כל אחד חשב שהוא יודע. אז חלק הלכו וחזרו ושוב חזרו ושוב נפלו, וכמעט נפלו לידי הגרמנים, ממש שמח. והיו כבר מריבות ולא היה מה לאכול. הם הביאו אוכל מצומצם ב3 ימים. ובפועל הם היו שמה. 10-11 יום, תלוי חלק הגיעו אחרי 10 ימים. אין מה לעשות, אפילו להבעיר אש, הכל היה שם רטוב. היה ממש קשה לקחת זרדים ולהבעיר אותם. ממש תנאים קשים מאוד, ועד כדי שהם הלכו על מקומות של שלגים, שההוראה הייתה ללכת בשקט, כי אם תדברו, יכול להיות יהיה מפולת שלגים, מהדיבורים. וככה הם הלכו לדבר הזה, נסו ניסיונות ולא הגיעו ולא מצאו, ומה שהתייאשו, אמא שלי בכלל
היא התיישרה כבר בהתחלה, אחי, הייתה לה בעיות כליות, הייתה 13 חודש במעצר בית, זרק את זה לעלות למגיעין. אני ממש התיישרה ולא רצתה, היה שם אחד מהצרפתים, אבא שלי, שעזר לה. אז שם נסגר הסיפור, ומאז הם היו ביחד. אבל גם כן אחרי המון מצבי ייאוש, וגם אחד נפל ומת, עוד אחד נפל והיה קשה להוציא אותו וכל הפיקה של הרגל שלו זזה הצידה, אבל אחרי השנים גר בננציב. פליקס בננציב. אז מה קרה? למה הם לא הצליחו לעבור? הוא אמר להם מדויק. עכשיו תזריר תמונה, תזריר תמונה. הקודם. מה שקרה בפועל, הם לא מצאו את הבריכה הזאת, לא מצאו את זה. למה לא מצאו? הם הלכו עליה. היא הייתה קפואה מקרח. הם הלכו עליה וחיפשו, חיפשו, חיפשו, ולא מצאו. ממש, שלושה, ארבעה חבר'ה החליטו שהם הולכים לכיוון הזה, והגיעו. האחרים התברברו וכמעט נפלו לידי הגרמנים. אז זה מה שקרה בפועל, בסוף, באמת בתנאים בלתי אפשריים, רק היה להם מים ומים ומים מהקרח, זה מה שהיה להם. הם גם החליטו כבר שאפשר לאכול גם את האוכל הטרף שהגויים הביאו מה שנשאר, והם גירדו את התחתית של התרמילים שמי שישאר לו פירורים כדי לשרוד משלושה ימים לעשרה ימים. איך עושים את זה? בקור, בתנאים, בלי אפשרות לישון, בלי לישון. פשוט בלתי סביר, הם הגיעו. ובכן, הם הגיעו. הראשונים הגיעו לעיירה הספרדית למטה, הזעיקו עזרה, שילמו כסף לחבר'ה מקומיים שחזרו למעלה, קראו להם ומשכו אותם למטה. לספרד, ונעבור עכשיו גם פחות או יותר לסוף. הנה פה אבא שלי ואמא שלי מתכתבים בין שני בתי מלון בספרד. הגברים היו לחוד, הנשים היו לחוד. הנה, הוטל מדרנו, מודרן. ופיתו המתכתבים פה ביניהם במעטפות שנשמרו בתוך ספרד כבר. וכאן הג'וינט נכנס לתמונה עם היקפות מצפון של האמריקאים, היהודים האמריקאים, וטיפלו בהם. הכריחו אותם להצטלם עם חליפות ברחובות ספרד, כדי שהיהודים בארצות הברית יראו באחת העקבות שהם נסעו מבלגיה לצרפת, היה להם תיק עם כל הסיפור של מה שקורה במחנה לווסטרבורג. זה המחנה המעבר של יהודי הולנד, שהעולם לא ידע וניסה להתכחש, אז הם הביאו אותם ברכבת וגם זה היה קשה, עם כל המסמכים שהעולם ידע מה קורה שם. זה הסיפור, שמים ווייז, הולנד, בלגיה, צרפת, ספרד, ישראל. אז בואו נראה איך נגיד איך הגענו לישראל. הנה, אונייה גינוע, 450 איש, הם חיכו שם חודשיים וחצי בספרד על חשבון הג'וינט, שתהיה אונייה. האונייה הזאת אספה גם יהודים בטנג'ר, ובמאי 44, בחמישי לנובמבר 44, הם הגיעו לחיפה, היו כמו שאמרה קודם יעל, שלושה שבועות בעתלית. למה שלושה שבועות? כי הבריטים החליטו שיכול להיות שחלק מהעולים יש בהם מרגלים. לכן הם רצו שלושה שבועות לעמוד על טבעם, ואז שחררו אותם. זהו, אז זה הסיפור. לא לוחמי הגטאות, לא מורדי הגטאות, יש זכאות לניצולי שואה, אין זכאות, מה אתם אומרים? יש זכאות, נכון? אז זה הסיפור. רק טעות אחת אמרת. כל אלה שהסתת קודם, מורדי, לוחמי וכו', להם לא יהיו מספרים על הידיים. מה הם מספרים? כן, כן. הוא במחנות. אה, כן. הנה פה, הבאנו לטוב, של 90, הבאנו לקולאז' של כל הצאצאים שבזכותם בעצם נמצאים. בעולם, זאת רשימה של העולים על האונייה הזאת, בין היתר יש פה את השמות של ההורים שלי שהיו מיועדים לטיר הצבי דרך אגב, ונעביר הלאה, הנה פה, ביקור בארץ, אמא שלי פעמיים שלוש ערכה כאן בארץ את תו. היא הייתה זמרת אופרה, אז היא נתנה לה בקול ישראל, הסכימו לקבל אותה שהיא תופיע בקול ישראל. וואו. זה הבת של השכנים? כן. זאת שהביאה לדברים.
תביא הלאה. הנה פה, המשפחה שלי, וטו, נותנים את העץ ביד ושם של חסידי אומות העולם. יש לי בכיס את התמונה איך זה נראה היום העץ הזה, זה עץ חרוב גבוה מאוד. והלאה, תעודת כבוד, זה תעודת חסיד העולם, זה התעודה שמקבלים ביד ושם חוץ מהעץ, וזה לוקחים הביתה מה שנקרא. וזה דבר מעניין. אנחנו באים לשם ביום הולדת שלה, אפרופו אמרתי לקודם יש ארבע קומות ככה, עם סולם כזה, בתשעים, היא גרה בחלק העליון, בעליית הגג. עולה את הסולמות האלה, למה? כי היא צריכה לשמור על הקול שלה, שיהיה צלול, היא צריכה את האוויר הצח. אז לכן זה החדר שלה. היא לא התחתנה. אף אחד, אחות אחת התחתנה, ומתה די צעירה. שתי אחיות, והיא ועוד אחות ועוד אח, נשארו זקנים מעל 90, כי הם לא התחתנו ולא היה להם צער גידול ילדים. בכל אופן, ביקשנו ממנה אישור אם אפשר לעלות לראות את החדר שלה. ואז, בחדר שלה יש שידה, ועל השידה יש ככה, נוצרים קתולים. זה אבא שלה, והאפיפיור, ואימא שלי, מנהלת חשבונות. זה מה שיש לו על השידה. את הכומר, את האפיפיור, את אבא שלה, את אימא שלי. זה מה שיש לו. זה מה שיש לו בחיים. לא הייתה לו ברירה. הנה, זה הקולאז' ראיתי, זה הקולאז' של כל המשפחה שלנו ואימא שלי וטוב ואבא שלי ואימא שלי פה בשולי העונה, וכל זה הנכדים והצאצאים. הלאה? הנה, זה מסיבת הקורה שעשינו שם לטוב, אחיות שלי ושתי אחיות שלה, וגם אני שם באמצע בלבן הזה. הלאה. תראו, היו, זה סתם תיקנתי עכשיו, היו בספרד, אמרתי לכם, תקופה ארוכה, כמה חודשים טובים עד שתהיה אונייה. מה עושים בינתיים? לומדים עברית. עברו להם אולפן, וגם שרו שירי ארץ ישראל שהם למדו או שלימדו אותם, ואחד השירים שאמא שלי כותבת אותו במחברת אולפן, יש כאן מחברת אולפן שכתבה חיבורים עם מילים שנתנו להם, כמו שעשה אנחנו נתנו באנגלית, אלה המילים, תעשו מזה חיבור. ככה יש פה כל המחברת, בעברית. ויש פה מי שמתקנת אותה, שכותבת לה ככה: עודני מצאתי כמה שגיאות שמפחדים את עבודתך. אפשר לראות איזה כתוב. איך נשארה? תראו מה החזיק אותם שם בספרד. אוי אלף ואלף ואלף נחמדת, כי אישה נשמעה בזאת בעולם. עד רוח הפן ולסוד תקוותנו, בגביית עמנו עמנו הרם. הן עברים אנחנו, עברית אבותינו, עברית שפתנו, עברית כל ליבנו, עברית לדבר, עברית נחשובה, ישראל עמנו, עמנו הרע. לא יודע. האוניברסיטה העברית בבקשה לשלוח את זה. זה אחד השירים שהם שמה לפני שמחכים לאונייה שתגיע. תודה רבה ובצלאל. תודה רבה.